מה המצב? עכשיו איזה 2-3 לפנות בוקר. אמרתי לעצמי, מה נסגר? אולי נעשה איזה שיר, יש פה מצלמה. מצלמה נורמלית. אמרתי, נעשה משהו בספונטניות. שלא מכיר אותי, שלא מכיר אותי, אני מתפתה להגיד כל מיני דברים שאני לא רוצה להתחרט עליהם אחרי זה, אז אני פשוט לא אגיד. אתמול הייתה הופעה בתל אביב, והיום אני אשיר שיר שקוראים לו מעל העיר עפים הפגזים. נראה מה אני אזכור את כל המילים. Oh yeah. בשדות המוריקים טסות האיילות בשמיים, מטוסים ומטוסות, yeah. תיזהר בן אדם, זה פחות. Oh yeah. מגן דוד נוסע, אדומים ורבבות, אנשים של אנשים עולים עולים במדרגות. טלפון, yeah. משתדל לארגן את האולם לחתונה. משתדל לארגן את האולם לחתונה. מכפלה מגהצים את הנשמות, ומשם אפשר להגיע לגן עדן. תסתכל על ההורים והאבות, שם ודאי תמצא קצת נחמה ואהבה. שם ודאי תמצא קצת נחמה ואהבה. Come on. Oh yeah. All right. איזה שיר זה, איזה שיר מוזר, כתבתי אותו פעם, הוא היה הרבה פחות מוכר. אספת הנהר עם מושקין צר וצרצר, רטב איתך חמור אל הנהר, רטב איתך חמור אל הנהר, רטב איתך חמור אל הנהר, רטב איתך חמור אל הנהר.
בגזים בשדות המוריקים עצור בעיילות בשמיים מטוסים ומטוסות תיזהר בן אדם שלמות מזה פחות הרקל אורי הרקל במערת המכפל המגעצים את הנשמות ומשם אפשר להגיע לגן עדן עוד תסתכל על ההורים והאבות שם ודאי תמצא קצת נחמה ואהבה שם ודאי תמצא קצת נחמה פגזים